בטבלה הזאת נראה איך בונים טבלה ואיך טבלה מלמדת על מה שצריך ללמוד ממנה. ממילא הטבלה הזאת באמת מתייחסת להינתקות הראשונה מגוש קטיף, כשהמדענים הכניסו לתוך התוכנה את המילים יפנה גוש. מה רצו לדעת? דבר ראשון, אם יהיה פינוי של גוש. אז מה הם עשו? אז הם עשו את העניין הזה. הם הכניסו מה שהתוכנה אמרה, מכניסים פה את המילה שמחפשים, עשו לדעת אם יפנה גוש, או יפנה גוש. אז הכניסו את המילה יפנה גוש. כפי שאתם רואים פה, יפנה גוש. ורצו לדעת אם זה מופיע בתורה. ממילא נתנו את הפקודה למחשב, המחשב רץ בכל התורה כולה, אנחנו רואים פה איך המחשב מחפש בכל התורה כולה, את המילים יפנה גוש, וכאן רצו לדעת אם יש איזה רמזים שיהיה פינוי או לא יהיה פינוי. את המילים האלה הם הכניסו בערך חודשיים, אני חושב, לפני הפינוי. ומה הם עשו? נראה מה שהם עשו ותוספות שאני מצאתי ופרסמתי את זה גם באינטרנט וגם בעיתונות בארץ, ואפילו יש את המאמר שבעיתון חודשיים לפני זה שהם אומרים שהעוגלה הזה סומך. עוד פעם אנחנו לוקחים את המינימלי, מופיע פעמיים בתורה יפנה גוש, אבל תמיד לוקחים את המינימלי. גם זו נקודה חשובה לדעת, שאותם שמתנגדים לדילוגים אומרים אתה לוקח מה שנוח לך. לא, אנחנו לוקחים בדרך כלל את המינימלי, שפה זה סקיפ דילוג של 297 אותיות. כן? אז אנחנו רוצים לראות מה היא הטבלה, היכן מופיע יפנה גוש. אז אנחנו רואים פה את המילים יפנה גוש, מופיע ספר ויקרא, פרק הבדלת, וממשיך הלאה. זה הרבה, היות והדילוגים זה 297 אותיות מאות לאות, אז זה בערך מופיע מפרק הבדלת עד פרק כ"ה מ"ה. בכל זאת, יפנה גוש. טוב, בכל זאת יש פה, אבל כמובן צריך לדעת עוד פרטים. מה יפנה גוש? מתי יפנה גוש? איך יפנה גוש? בכל זאת, מה שהם מצאו פה, שזה משהו מיוחד לתוכנה הזאת, שאתה יכול לדעת הרבה פעמים, אם יש לך דילוג, אתה יכול לדעת מה כתוב לפני זה. ושם כך בוא נעשה צבע באמת אחר, שאולי תראו את זה קצת יותר טוב. כן, את הצבע מחליף פה, שיהיה לנו ברור יותר. הנה, יפנה גוש. עכשיו אם תשימו לב, מה האותיות לפני זה של יפנה גוש? כלומר, איזה אותיות מופיעות לפני זה? אז הם ראו פה את המשפט אם לפיד יפנה גוש. אם לפיד יפנה גוש, ומיד הם הכניסו את זה לתוך התוכנה, כלומר לתוך הטבלה הזאת, כך שיהיה את המשפט אם לפיד יפנה גוש. אחרי שהם ראו את זה שמה שזה מופיע, הם הכניסו את זה לתוך הטבלה, וכתבו פה אם לפיד, אם לפיד, אם לפיד יפנה גוש. והנה אתם רואים פה את ההופעה הזאת, ההופעה, אם אני אומר לכם לפיד, אנחנו כבר רואים את זה פה. הנה, אם לפיד יפנה גוש. רואים את זה? אם לפיד יפנה גוש. הצבע ברור, רואים. יפה, כבר יש לנו רמז ששרון, בעצם נראה ששרון גם מופיע פה, כן, שרון גם מופיע פה, שרון מופיע פה בכמה צורות, שרון מופיע, נראה איכן, ואיפה,
הופיע פה כמה פעמים, טוב, נראה, רואים פה שהרבה מאוד פעמים למעשה הוא מופיע. כן, שרון, גם שרון מופיע פה, יפנה גוש עם לפיד, ידוע שזה היה לפיד שתמך בו ועזר לו לפנות את הגוש, אבל השאלה מתי זה יהיה, איזה שנה? אז דיברו על שנת תשס"ה, ואנחנו הכנסנו את זה, את השנה תשס"ה, זאת הייתה השנה של ההתנתקות, ורצינו לראות אם השנה הזאת מופיעה. כן, אז יש לנו את השנה הזאת, אולי באמת נתחיל עם תשס"ה, כן, אחר כך נראה מה כתוב לפני זה, נתחיל עם תשס"ה, כן, או רואים פה את תשס"ה, את השנה, והמקום שזה מופיע, תכף תראו איך זה מופיע, זה מופיע פה תשס"ה, אולי כדאי לשנות את הצבע, לא צריך, בסדר, רואים? תשס"ה, כל שש אותיות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כל שש אותיות מופיע, אם לפיד יפנה גוש, תשס"ה. זה המקום, תשס"ה, כל שש אותיות, והמעניין שאנחנו רואים שכתוב פה באמת בתשס"ה, מה אפילו התאריך בצורה יותר ברורה מופיע בתשס"ה, ותראו את זה, בתשס"ה, הנה ההופעה שלו, בתשס"ה. כלומר, זה המינימלי בכל התורה כולה, בתשס"ה, כל שש אותיות, זה המינימלי. כלומר, יש לנו כבר את התאריך ששרון יחד עם לפיד יפנה גוש, אבל מתי זה יהיה? באיזה יום? באיזה חודש? אז דיברו על חודש אב, בהתחלה דיברו על תשעה באב, אבל כמובן שהתגובה הייתה, מה? בתשעה באב, בזמן שעם ישראל גלו מארצם, חורבנות בית המקדש, שאתם רוצים להגלות גם את אנשי גוש קטיף, לא מפה. אוקיי, החליטו שביוד אב יעשו את זה, מי שיתפנה ברצון ביוד, מי שלא ירצה, יוציא אותו בכוח ביוד בית אב. ממילא, או יוד באב, ממילא הכנסנו פה את התאריך, את התאריך שחשבו עליו, שזה יוד באב, ורצינו לדעת, לראות היכן זה מופיע, והנה המחשב מראה לנו היכן זה מופיע, זה מופיע פה כמה פעמים, ניקח את הדילוגים הקטנים יותר, ונראה היכן הוא מופיע. היכן מופיע יוד באב, פלאי פלאים, אתם רואים פה יוד באב, שזה יכול להיות גם יוד בית אב, שזה היה הפינוי בכוח, או יוד באב, הפינוי ברצון. הנה פלאי פלאים, שהתורה מלמדת אותנו, שיהיה פינוי גוש, שזה יהיה עם לפיד, שזה שונא הדת, כן? עם שרון כמובן, שזה יהיה בתשס"ה מינימלי בתורה, וי"ב אב מינימלי, כל שתי אותיות. סטטיסטית, נדמה לי שפרופסור ריפס אמר, מאוד מאוד גבוה. בכל זאת, תופעה ברורה, שעל סמך התופעה הזאת, כתבתי בעיתון, ארבע כנפות, חודשיים לפני זה, המאמר נמצא באינטרנט, שתהיה התנתקות. היות והסטטיסטיקה הייתה כל כך גבוהה, שהביטוי, לפיד יפנה גוש, בתשס"ה, י' באב, בית אב,
היה כל כך ברור, כל כך משמעותי, שתשובה גדולה מאוד הייתה לבטל.